חברים, היום על שולחן הסקירות שלי שני זורדים ענקיים. יש לנו את המגה זורד של הפאור רנג'רס ויש לנו את הדרגון זורד של הרנג'ר הירוק. חברים, הדמויות האלה הם של חברת סופר 7, חברה מאוד יוקרתית לדמויות, וזה ממש דמויות פעולה, זה לא פסלונים וזה לא דמויות שמתפרקות, זה נטו דמויות פעולה. חברים, פתחתי את שתי הדמויות ווואו, איזה יפות הדמויות האלה. קודם כל מה שאני אהבתי זה את הפרופורציות, כי בסופו של דבר היי בן אדם לבש חליפות וככה זה נראה, לכן הכל כזה יותר מגודל, יותר פרופורציונלי בדרך כלל מהזורדים היותר יקרים שאני ראיתי, שזה נורא מגניב. הצויה פה הרבה כסוף, ירוק כמובן כי זה של הרנג'ר ירוק, וכמובן זהב, מאוד מאוד יפה. אין הרבה מדי יכולות תנועה לדברים האלה, ידיים יכולות טיפה לזוז למעלה למטה והפרק כף יד מסתובבת, פה אין הרבה דברים, הפרקי הרגליים מסתובבים שזה נחמד וכך אפשר לעצב אותו שאנחנו רוצים, יש על זה כל מיני סמלים. אהבתי את כל הצביעות האדומות האלה באמצע, את התותחים שיש פה, וחבל הפה לא נפתח אמנם. וכמובן יש לו את הזנב הענק הזו, הזנב שיכול לקדוח, הדבר הזה יכול טיפה לנוע זהו, אבל יש לו גם גימיק מטורף, כל החלק הקדמי יכול לרדת חברים, ואז אנחנו בעצם חושפים את הביפנוכו של הזורד. פה יש את הקונטרול סנטר ואנחנו רואים את הרנג'ר הירוק יושב בפנים, שזה נורא מגניב, הם קוראים לזה פאור ג'נרייטור, שזה משהו מייצר את הכוח, שזה מגניב. פה יש לנו את הקולינג סיסטם, מערכת קירור ומה שמזיז את הרגליים, הדברים האלה, ויש גם טארגטינג סיסטם שזה הדבר הזה באמצע, נורא נורא מגניב. והמגזורד שקיבל את החרב הענקית והיפהפייה הזאת, היא באמת חרב גדולה, הידיים שלו יכולות לזוז קצת, הראש גם יכול לנוע לצדדים, שזה נורא נורא מגניב. הוא כאילו מורכב מחמישה זורדים שונים של כל הפאור רנג'רס כמובן, שזה נורא נורא מגניב. אוקיי, הרגליים יכולות טיפה להסתובב וזהו פחות או יותר. אוקיי, יש לו ראש מגודל, יש לו את התותחים האלה מאחורה, גם הרבה צביעה מאחורה שזה נורא יפה. פה אנחנו רואים כאילו רגליים מקופלות של הזורדים, שזה חמוד. ומה? גם פה יש לו את ההפתעה, חלק הקדמי יורד, אוקיי, ואז פה אנחנו רואים את כל חמשת הפאור רנג'רס שלנו חברים, כל החמישה יושבים, וגם פה יש לנו כאילו הסברים שיש פה את המנוע, זה הטארגטינג סיסטם, נורא נורא חמוד, ואני עדיין מתלבט איך להציג את זה, האם להציג את זה בלי המגינים מקדימה או אם. צפו לי בתגובות מה אתם חושבים. בגדול אני מאוד מאוד מרוצה מהדמויות האלה, וזה הולך להיות יפה מוצג בויטרינה שלי ביחד עם כל הפאור רנג'רס.